אני רוצה לדבר על תופעה מתחום המזון, תופעה קולינרית, כן, שהיא לא חדשה, אבל היא מדי קיץ הולכת ומתגברת, ואני מרגיש שבקיץ הזה חלה הסלמה, וזה כבר משתולל ממש, ברמן. מה? ואני לא יכול לסבול את זה. ברמן, ידידי היקר, אני באמת שאני אכלן דגול, שאני אוהב אוכל, חושב על אוכל, מדבר על אוכל, עסוק באוכל בלי הפסקה. רוצה לגור באוכל. רוצה לגור בתוך אוכל. מה הדבר האחד שאני לא יכול לסבול באוכל, ברמן? מה? ננה. נכון מאוד. כן, ננה. אתמול, ברמן, בערב הייתי במסעדה. מסעדה סבבה. האופי של המסעדה הוא מעט אסיאתי. הזמנו אוכל, אמרתי, בבקשה שלא יהיה ננה באוכל. עוד היה שם איזה סלט שהיה כתוב בו ננה. אמרתי שרוציא מהסלט את הננה. הביאו לי את הסלט בלי ננה. את המנה הראשונה האחרת עם ננה. בעיקריות היה עיקרית ולידה סלט שהוא סלט של עלי ננה וצ'ילי. ועוד עיקרית עם ננה. הגיע הכינוח, אפרסקים וגבינת מסקרפונה? מה למטה? ננה? ננה! או. עכשיו, אני כבר חשבתי שאני מת. אני כבר חשבתי שאני מת, באמת. ובהתחלה לפחות, היא הייתה טריה, כי היא הייתה בתוך הסלט. בכינוח, כמו סמרטוט למטה. היא ספגה את הגלידה, בדיוק. זה דווקא נשמע לי טעים. אני לא יכול לסבול ננה באוכל, אני לא מסוגל. עכשיו באמת, אני לא הופך את זה כבר לדיון מעיני שירות, ביקשתי שלא יהיה ננה בשום דבר. איך יכול להיות שב 4 מתוך 5 אמנות הייתה ננה, כן? ואחת הייתה אמורה להיות בננה, ורק מנהם זכרו להוציא את הננה. מה זה חיבת? תקשיב, זה ממש מוגזם. נכון שננה היא נתפסת כאיזה מרענן קיצי כזה וכיפי. היי, חלס! אבל באמת, בתי, דווקא קינוח עם ננה אני מחבב, הוא קליל וזה. אבל אתה יודע מה אני אוהב? קינוח עם שוקולד. זה מה שאני אוהב. גם אני אוהב קינוח עם שוקולד. אז רצית למות, אתה אומר. כן. ממש, אמרתי לעצמי, טוב לי, מותי מחיי, בהקשר של הננה, אבל בהקשר אחר. אכן, סיבה. אני מבקש, אני פונה לאנשים, למעצבי דעת קהל בתחום המזון, לשפים, למסעדנים, לאנשים שמארחים אותי בביתם, ולכל מי ששומע, אנא, הפסיקו עם הננה. אני אצא גם חור. זהו, צריך למצוא איזה הלחם פה. נכון. הננה. הננה זה נשמע כאילו אני מתחנן לננה. נכון. אני לא מבין את זה, אני לא מבין את זה. זה כמו לשים קמומיל באוכל, זה כמו לשים לואיזה. איך יכול להיות שאנשים חונכו לחשוב שזה טעים? אתם רוצים אגב להרוג אותי? תנו לי סלט קישואים בננה, שזה ממש לגמור אותי. קישואים בננה? לא. יש אנשים עושים סלטי קישואים בננה, זה דבר מאוד נורא. באמת? כן, בטח. נא להימננה. אתה רואה? הסלוגן תורדת מנוחתך. נא להימננה, זה נחמד. זה יש בזה כן, כן, כן. לשון ולצון. אני אוהב לשון ולצון. להימננה. נא להימננה. אז בייס לך את הארוחה? מה אני אכלתי אתמול בערב? אם זה בייס לי זה טוב שלא. מה אכלת אתמול בערב? לא, אני מה? הילדים הזמינו פיצה, לא גמרו את הפיצה, אכלתי להם את הפיצה, אחר כך הייתה קערה של אורץ, אכלתי קערה של אורץ. לא, אם אתה דווקא מעוניין, ואז אמרתי, אני רוצה משהו דיאט, אז אכלתי קרטיב, ואז מילקי. אז לא, מה שקורה הוא כזה, אגב היה מעורב מילקי, יש עכשיו מילקי טוטים, מילקי טוטאים דווקא. אבל אני אספר לך, אני גיליתי, קודם כל קניתי טוסטר שהוא כאילו המצאה מדהימה. שמעתי כבר על הטוסטר. לא שמעת על הטוסטר. שמעתי על זה, יש לנו טוסטר, הסנדוויץ'ים הטוב ביותר בעולם. הטוב ביותר בעולם. הטוב ביותר בעולם. קניתי אותו דרך פורום של טוסטר סנדוויץ'ים. שמעתי
שמעתי פה, אני גם לא מבין את חבריך שגולשים בפורומים של טוסטר סנדוויץ'ים. אני לא מבין את זה, אני פחות מבין את זה מפורום הורות. פורום טוסטר סנדוויץ'? זה לא. מה יש לכם? אתה מפספס את הטוויסט. לא. שאני נכנסתי לפורומים של דתיים. דתיים. עם הרבה ילדים. טוסטר סנדוויץ'ים, נכון. והיה שם דיון על טוסטרים והמלצות על טוסטרים. כי אנשים כמונו, דתיים, צריכים להרבה ילדים. עכשיו, בטוסטר הקודם שהיה לי, הייתי יכול להכין שני טוסטים במקביל. עכשיו כל הבית הוא סרט נע. תקשיב, אני יכול להרים שם שמונה. קניתי משטח, משטח החלקה, וזה טוסטר טוב, וגם הוא היה מאוד זול אפילו. וכל זה במסגרת ההמלצות מפורום דתיים עם טוסטר סנדוויץ'. כן. שבו אתה גולש. הם אנשים, אני ודתיים זה אנשים שמבינים לליבי, מבינים את האילוצים היום. בקיצור, עשית לך אלטר אגו אבל של דוס כאילו, או שסתם שאלת? לא שאלתי, האמת שלא שאלתי. אני יכול לספר לך כאילו איך עשיתי איזה יוזר, אבל לא היה כזה. לא. בנייה. אני המתנחל בנייה 73. אבל לא. יש לי 200 ילדים ואני מתעניין בטוסטים. בטוסטר סנדוויץ', תחום שנוגע לכם וקרוב לדיתכם. אז לא, אבל קראתי שם המלצות, ותקשיב, זה טוסטר נהדר, נהדר, הוא גם כבד, הוא מתחמם מהר, הטוסטים מוכנים מהר. וגם גיליתי, כי יש לנו בגטים כאלה ללא גלוטן, שליש בגט. קיצור, אני דופק לילדים טוסטים, טקטק אותם, ואז כשהם לא גומרים אותם, אני לוקח את הטוסט, פותח אותו, שם טבסקו בפנים, סוגר אותו, מכניס אותו לעוד מכה בטוסטר, ואז אני יושב לי עם איזה ארבעה חצאי טוסטים, פנק אותם, דגם את זה בסוף עם מילקי טוט, נהדר לי, והחיים יפים. ודאי, בנייה זה גם הכל הלא חלבי. בדיוק. לא ערבבתי מטבחים. לא ערבבת מטבחים. הרי לך, ארוחה חלבית נפלאה לשעות הערב. נהדר. כן. אתה סובל לך במסעדות יוקרה מארוחות נאנה. אתמול ממש ארוחה הייתה על תוארת הנאנה. אני לא יודע איך לשים לזה סוף. אני לא מבין איך זה התקבע אצל אנשים בראש כמרענן של הקיץ. פתח עם קבוצת פייסבוק. אני מפתח. קרא לה להימא נאנה. נא להימא נאנה, ואת כולה תעסוק בזה. אני, אם תראה הערות נעצה מהמשתמש בנייה 73, אני דע שזה אני. אני אדע, כי פרש מהפורום הלועט והמסגזג דתיים שמתעניינים בטוסטר סנדוויץ', ועבר לפורום שלי. צריך לחשוב על שם לקבוצת הפייסבוק של אני אפתח דוסים עם טוסטים, משהו דוסטים דוסטים. בוקר טוב, משהו עם אלוהים וגבינה צהובה, משהו מרחק לחיצה. וואו, יפה, אה? וואו, ברמן, אתה אומן. היום אני על הגל. אתה אומן.